אני רוצה לברך את מיכאל, הבן שלי היקר. שיהיה לו שנים טובות ועוד, ויהיה לו אושר בחיים, יהיה לו עבודה טובה, יהיה לו זיווג הגון בקרוב אמן, על האישה שהוא אוהב אותה ואוהבת אותו, ושיהיה לו כל טוב, ילדים, חיים טובים, כל השנים האלה שחיכה לבעזרת השם לחתונה, ייפול באישה טובה, אישה תבני לו את הבית טוב, תבני לו את הבית על כל מה שהוא צריך לקיים מצוות והכל יהיה לו טוב. ואני ממש מחכה ליום הזה, כל כך אני רוצה שיתחתן ולא יישאר לבד בחיים, כי החיים האלה רצים מהר, ויהיה לו רק טוב, בעזרת השם. אמא שלך אוהבת אותך. מה? יום הולדת שמח. יום הולדת שמח למיכאל היקר.